תראו, תפסת לנו את השעון מאחורי הקלעים. זה מאוד קשה. בוקר טוב, יום חדש, ולוג חדש. ולוג חדש ביום חדש? יום שבת, מתחילים בבנייה של המיטה, מיטת המעבר של נעמי, עכשיו עדיין אצל ההורים שלי, אז אנחנו רוצים להרכיב למהר את המיטה, ואנחנו נאסוף אותה, ואני ממש מקווה שהיא תישן צהריים באופן כללי, אבל שהיא תסכים לישון צהריים על המיטה החדשה שלה. עשינו, אבל זה לא הדבר המרכזי. עכשיו אנחנו נראה איך נעמי מקבלת את זה מקבלת את המיטה החדשה. אני עדיין שוקלת מה לעשות עם המיטה הזאת, אם להשאיר אותה כמה ימים פה או להזיז אותה לחדר שלנו. כאילו לתת לה אופציה לבחור אם היא רוצה לישון פה. אני חושבת שנשאיר את זה פה איזה יום יומיים. נשאיר את זה לישון פה היום, נעמי, ברור. לא, אבל אני חושבת שנשאיר את זה יום יומיים, נראה איך היא מסתגלת. ואם היא תבקש כאילו לפה, אז ניתן לה, כאילו, כי אני לא רוצה שיהיה לה ממש שינוי דרסטי. לא, אין שינוי דרסטי. מה, היא הולכת לישון, זהו, מיטה. חדשה, אני אומר לה, זו המיטה החדשה שלך, זהו, נגמר. זה ממש חמוד, באמת, אני ממש אוהבת. אתה יודע מה צריך להביא? תביא את המשטח פעילות עם הכוכבים, כי אם היא תתגלגל בלילה, אז יהיה לה לאן זה. למה שתגלגל? נו, אם היא תרד, לא יודעת, שיהיה פה מתחת, אני מעדיפה שיהיה פה את המשטח, את המשטח פעילות. הכפור הזה? כן, עם הכוכבים. זה אהבתי, זה בול לפה. כן, ככה, מעולה. אפילו כן, קצת תכניס את זה מתחת למיטה אפילו. כי ככה, אם משהו, לא יודעת מה, היא מתגלגלת, למרות שהיא לא אמורה להתגלגל, אבל אתה יודע, אי אפשר לדעת, אז מקסימום היא נופלת, אז שתיפול על משטח רך. בסדר, שתיפול. נו, פצצה, תראה איזה יופי. אם היא בחושך קמה בזה שלא... כן, כן, זה מעולה, ממש טוב, יופי. ככה אנחנו נשאיר את זה. זה מגירות, זה לא רק שלא יכולה לפתוח מגירות וכזה. אנחנו נסתכל אם אין שם דברים מסוכנים. כן, אנחנו נעשה את זה. כי בלילה תשני, תקום בלילה, ותתחיל לפתוח לה פה מגירות. את חושבת שהיא... אני, לא, אני הבנתי שילדים זה לא מעניין אותם בלילה להסתובב. והם כאילו, הדבר שהם רוצים בלילה זה לגשת להורים. זה מה שאני הבנתי, כן. לא נראה לי שהיא תתחיל לחקור פה את החדר באמצע הלילה, אני מקווה. אי אפשר לדעת עם נעמי. אבל בסדר, טוב, אנחנו גם, אני גם ככה קמה כל שעתיים בלילה, אני כל הזמן אלך אליה כשאני, אחרי שנסיים להניק את לוי. לראות שכל יש לך את המצלמה? כן. נכון, יש לנו גם מצלמה, כאילו מצלמת, איך קוראים לזה? אפשר לעשות... מצלמה שאנחנו מסתכלים עליה. חיישן זוזה, אם היא זזה, אז שלא יכולה לראות. זה רעיון. אולי נעשה את זה, כאילו אם היא זזה? אז שזה יתריע לנו לטלפון. לא, אתה יכול לעשות ככה, אפשר לסובב את זה לפה. ואז לבחור אזור, שהיא מתקרבת לאזור הדלת, זה יתחיל להתריע. מה, זה מכשיר פגז. אני מתה עליו, אני ממש אוהבת אותו. נראה לי, אולי נקנה עוד אחד עם זה. חובה לכל הורה. לא, זה ממש טוב, כן, אני אשאיר לכם לינק אליו, בתיבת המידע לכל ההורים, זה ממש טוב. יש כזה שאפשר גם לסובב אותו, של 360, שאני יכול לסובב אותו בדרך אפליקציה. טוב, קוסטה ימצא לכם את כל הלינקים שבעיניו הם טובים למצלמות האלה ו... מה, זה דבר הזה פגז? לא, לא, באמת. זה המלצה חמה לכל ההורים, המצלמה הזאת, כי אפשר... גם למשל, נגיד סתם, קוסטה נשאר עם נעמי, ולא יודעת, או שאני נשארת, ואני פתאום בעבודה או מישהו זה, ופתאום אני רוצה מרחוק לראות מה קורה בחדר. כאילו, זה מצלמת הבטחה לכל דבר, זה לא חייב לחדר ילדים.
אפשר לשים את זה בכל... לא, קודם כל מצלמת הבטחה, היא לא... זה קודם כל מצלמת הבטחה, ואנחנו משתמשים בתור מצלמה לילדים. אבל זה ממש ממש טוב, באמת. כאילו, אם אתם הורים חדשים, או שאם אין לכם את הדבר הזה, אני ממש ממליצה לכם בחום לקנות את זה, באמת. אם אנחנו חזק בלסדר דברים בבית. מה? בהנדימן, הכוונה. אנחנו היום חזק בלהיות הנדימן בבית. קניתי סוללות כאלה, סוג C, שזה מתאים... לפה כדי שאפשר יהיה כזה לנדנד אותו. זה פשוט אורטט. איזה רעש מעצבן זה עושה? טוב, זה כמו רעש לבן. זה אורטט? כאילו זה הקטע? למה זה לא עובד? לא, זה עובד, זה הכל עובד. זה אורטט? כאילו, זה מה שהוא עושה? כן. אני בדרך לקחת את נעמי עכשיו, זה היה מה זה קטע, אני יושבת בסלון, כאילו מתעסקת וזה, פתאום אני מסתכלת על השעון, אני רואה 12 וחצי. כזה, איך כבר 12 וחצי? ועוד אמרתי לאמא שלי שאני אבוא לקראת 12 כי אני רוצה לשים אותה לישון במיטה החדשה. וברח לי הזמן, אין לי מושג, כאילו איך זה קרה, קוסטה התעסק כאילו, והוא סידר את המטבח והכל שם מדיח. אני התעסקתי במחשב, פתאום אני מסתכלת כזה, אתם יודעים, למטה מצד ימין שאיפה שיש את השעון? 12 וחצי, קשרת לאמא שלי, אמא, אני באה, אני זה, נעמי מוכנה, קדימה, אני עוד 10 דקות אצלך. קיצר, עכשיו רבע לאחת כבר, אני בדיוק בדרך, עוד 2 דקות מגיעה. אני רוצה לראות את התגובה, את הרושם הראשוני של כולם לגבי התסרוקת שלי, לגבי התספורת שלי. לבית של ההורים שלי, אני לא יודעת למה, מה היה הקטע של המצלמה, היא פשוט נכבטה. יש מצב שפשוט נגברה לי הסוללה, אבל לא לקחתי סוללה חלופית, אז אני אצלם עכשיו עם הטלפון. בכמה דקות הקרובות, אבל אני לא יודע אם זה הקליט אותי אומרת או לא, אז אני אגיד את זה שוב ליתר ביטחון. אני רוצה להיכנס עכשיו ולצלם את הרושם... אני רוצה להיכנס עכשיו לבית ולצלם את הרושם הראשוני של ההורים שלי, לתסרוקת שלי, לתספורת שלי, כי בעצם אני אתמול כבר הסתפרתי ועדיין הם לא יודעים ולא שלחתי להם לא תמונות, לא כלום. אני ממש התאפקתי לא לעשות את זה, כי רציתי לצלם את הרושם הראשוני שלהם, כי איך הם יגיבו. אז יאללה, בואו ניכנס. שלום. איך ראית? אני מצלמת את התגובה הראשונית. תעשו כאילו אתם מתרגשים לראות. וואו! יפה, נכון? לא, גם הצבע לא מוגזם, וגם... איזה אורך יפה, נכון? כן, ומתאים לך. חיים שלי. אנחנו הולכים לראות את המיטה החדשה של נעמי. אני סיפרתי לה את זה סבא וסבתא והיא מאוד מאוד התלהבה, נכון? בוא נלך לראות, בואי, לכי. וואו, נעמי. מה את אומרת? מיטה חדשה. את אוהבת אותה? איזה יפה, נכון? איזה, תקשיבי, נעמי, זה מיטה של גדולים. זה מיטה של ילדים גדולים. זה היה פייל, היא צירבה ללכת לישון. קיצר, אני אנסה שוב בערב, נראה איך ילך. בינתיים אני רוצה להתאפר. תראו, קסטות עלה לנו את השעון. וזה שעון שלא עושה רעש, כאילו למרות שהוא כאילו אנלוגי, אבל הוא עובד כזה בשקט בשקט, לא שומעים טיקטוקים בכלל. זה שעון שקניתי מזמן ברובניקה. מאחורי הקלעים.
לא פשוט להצטלם כולם ביחד. אנחנו מנסים לעשות תמונה משפחתית. עכשיו זה הכל התחיל מזה שהגננת ביקשה תמונה משפחתית לגן, ואמרתי שאני אשלח לה כי רציתי להסתפר, אז כאילו רציתי לחכות כמה ימים כדי שאני אוכל להצטלם כבר עם השיער החדש. ואגב עכשיו סלסלתי אותו כמו שאני אוהבת, שהוא יותר כזה, כאילו הטלטלים בעיניי יותר יפים ככה. בקיצור, אז אנחנו מנסים להצטלם, זה מאוד קשה, אבל כן, בסופו של דבר אני מקווה שיצאו תמונות יפות, ואני אשים לפחות, לא יודעת, 1, 2, 3, נראה כמה יצאו. אני אשים אותם באינסטגרם שלי, אז אם אתם רוצות לדעת איזה תמונות בחרתי, אז תלכו לאינסטגרם שלי ותראו, כי בטח אני אעלה את זה במקביל לוולוג הזה. אז כן, אני מקווה שאנחנו נצא שפויים מהפוטושוט הזה, כי הילד בוכה והיא החליטה שהיא נורא חשוב לה להצטלם עם דברים כאלה בפריים, אז כן, לא פשוט, אבל אני מקווה שיצאו תמונות יפות. שמנו את נעמי לישון. אני לא יודעת מתי בפעם האחרונה תמיד צילמתי, אבל אני חושבת שזה שהיא לא ישנה דווקא בצהריים, זה משחק לטובתנו, כי קוסטה שם אותה לישון והיא פשוט נגמרה. והיא פשוט שוכבת עכשיו במיטה שלה החדשה, מיטת מעבר. הסתכלתי באפליקציה ונראה שהיא ישנה כזה עמוק והכל בסדר, אבל נראה איך יעבור הלילה הראשון, אני עדיין לא יודעת כל כך מה הולך להיות. הענקתי עכשיו בדיוק, גם שמתי אותו בעגלה, לא יודעת, נראה אם הוא יזרום על לישון קצת או לא. בגדול אני רוצה להכין עכשיו מרק בצל, הראיתי לכם נראה לי 80 אלף פעם כבר איך מכינים אותו, כדי שיהיה לנו למחר, ואני רוצה גם לכרוש את דג סלמון שוב, כי לא יודעת, זה ממש טעים לי ואני נהנית מהארוחת בוקר הזאת, אני ממש אוהבת לאכול ארוחת בוקר כזאת, ובמיוחד עם העגבניות הצלויות שהכנתי אתמול, שלשום, בבלוג הקודם, אז ממש בא לי להכין את זה. וזה בינתיים העניין, הסיפור. מחר אנחנו ביום ראשון. אני רוצה לנסוע לאסוף חבילה מהדואר שהגיע, מתחיל שמה להיות קצת עצבני, לא רגוע. בקיצור, אז שכחתי מה רציתי להגיד, את המאמינים, היום הזה גמר עליי. הפוטושוט יצאו מלא תמונות מהממות, לא, אתם לא מבינים באיזה רמה איזה תמונות יצאו, כאילו אין דברים כאלה, ליגה לאומית, חבל על הזמן. אז אני לאט לאט כך מתחילה לפרסם באינסטגרם, כאילו תמונות סוף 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 סוף, אתם לא מבינים איזה תמונות, כאילו אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. ואני לא רוצה שאני לאומית תתעורר, אז אני תכף אחזור, או מתישהו, ואני אחזור. הגענו לערב. אני גמורה מעייפות, כבר 12 בלילה, אל תשאלו אותי איך הגעתי לשעות האלה. אבל סיימתי לכם את המרק, אני כבר אראה לכם מחר. אני גמורה. הכנתי גם סלט אבוקדו, ממש ממש טעים, כזה מיוחד עם ביצים וזה עם בצל. מחר אני בבוקר אגיד לכם איך הכנתי אותו, אז תחזורו לוולוג של שאלה הבא. כן, זהו, נגמר הסופש, מחר מתחיל שבוע חדש, מבלוג חדש ויום חדש. אז אני מקווה שנהניתם מהבלוג הזה, ומילת הקוד הסודי, אני אף פעם לא חושבת על זה מראש, אני צריכה לחשוב מראש על מילת הקוד הסודי. נראה לי נלך על בהצלחה עם מיטת המעבר, כי כרגע בדקתי והיא ישנה בסדר. אני הולכת כמובן לבדוק כל פעם שאני הולכת לקום בהנקה, אני הולכת להניק את לוי, ואז אני הולכת לבדוק שהכל בסדר, ואני ממש ממש מקווה שהלילה הראשון שלה במיטה החדשה יעבור חלק. אני ממש ממש מקווה שהיא לא תלחץ, שהיא לא זה, שלא תקום לי. גם סגרתי את השער בטיחות בין הקומות, אז כן. בקיצור, אני מקווה שיהיה בסדר, אז אני אוהבת אתכם מאוד, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. יאללה, ביי!